מספרים מבהילים. 345 הרוגים מתחילת השנה לעומת 316 בכל השנה הקודמת. זה עלייה של 10%. זה דרמטי. עלייה של 10% היא עלייה מדאיגה מאוד. אבל אם אני מסתכלת בפרספקטיבה הרחבה, זה פחות מאשר 2017, 2016 והשנים שלפני. הייתה בשנה שעברה ירידה דרמטית. צריך לחזור למגמת הירידה שהתחילה כבר לפני שנתיים. ראינו זירה קשה ביותר. בתוך האוטובוס ראינו 4 פצועי אנוש, שלצערנו נאלצנו לקבוע את מותם. מה צריך לעשות לדעתך כדי שהמספרים המבהילים של 2019 לא יחזרו על עצמם? צריך לרצות. מה, אבל לא מספיק רוצים? לא. המדינה לא ממש רוצה. המדינה מקצצת תקציבים לבטיחות בדרכים. אנחנו רואים שאין מורה של החוק, אין ניידות. בשביל להגביר את כמות הניידות, אנחנו צריכים לקבל משאבים ותקנים, ובסוף זה אלמנט של כסף. אם מסתכלים כבר מ-2016, אנחנו בעלייה מתמדת של האכיפה. להגיד לך שמספיק, למרות שאגף התנועה התעצם, יש עדיין מה להוסיף בשביל שתוכל לתת מענה ראוי לציבור משתמשי הדרך. למה אתה משתמש בטלפון בזמן הנהיגה? אבל אני רוצה לשאול את השאלה הבאה, האם כשאתה כבר נתפס עם טלפון סלולרי, מה קורה לך? אתה מקבל, זה לא נעים, קנס של 1,000 שקל, מקבל כמה נקודות, בזה זה נגמר. והיום כשאתה עובר במהירות של יותר מ-40 קמ"ש את מה שאתה אמור, יש לך שלילה מנהלתית במקום. איך יכול להיות שבטלפון סלולרי זה לא קורה? אנשים נהרגים הרבה יותר כשהם משחקים בפלאפון, הם גולשים באינטרנט תוך כדי נהיגה, מתעסקים עם הוואטסאפ, זה א' ב'. מה שהורג יותר מכל דבר אחר זה הסחי דעת. כל מכלול הפלאפון, גם הסלולר וגם האינטרנטי, הם גורם תאונות הדרכים מספר אחד. למעלה מ-95% מהאירועים שבסופו של דבר מסתיימים במוות בתאונת דרכים, אירועים שקשורים להתנהגות הנהג או הולך הרגל, לא קשור לכביש ולא לתשתית ולא לשום דבר אחר. עשינו סקר של אלפי אנשים, 95% מהאנשים אומרים, פלאפונים זה הדבר הכי מסוכן. האם אתה מסמס בנהיגה? כן. למרות ששנינו יודעים שזה מסוכן, כולם מסמסים בנהיגה. מה עושים כדי לשפר את תרבות הנהיגה? א', זה אכיפה, ב', זה שימוש באמצעים טכנולוגיים, חלקם עדיין לא קיימים, וג', חינוך והסברה, ולא צריך לפחד מזה. הענישה היא לא מספיק חמורה, אבל גם אם תשלש אותה, היא לא תעשה שום דבר. למה? אם היא תפחיד יותר, אולי זה ירתיע? מה שמפחיד זה הסיכוי להיתפס, זה לא הסיכוי להיענש. כי אם אני חושב שהסיכוי להיתפס הוא קטן, אז אין עליי את המורה של הענישה. למה אתה מדבר בטלפון? שולח הודעה? ומה, אתה עושה את זה תוך כדי נהיגה? אז מה עושים? ממשיכים לעשות פעולות יצירתיות, לתעד אנשים, יש היום רכבים צבעוניים, אנחנו אוכפים רכבים של מגב, אנחנו אוכפים מקשרים, אנחנו אוכפים עם משקפות שמקילומטר יכולות לזהות נהגים. יש לנו מיזם שנקרא שומרי הדרך. הוא עובד כבר שנה וחצי, 65,000 אנשים הורידו את האפליקציה של שומרי הדרך, 1,500 דוחות מועברים למשטרה מדי חודש, ועוד 2,000 מכתבים שנשלחים לאזרח ואומרים, תראה איך התנהגת בחזון שלי, החלום שלי, שוב, אני צריכה לזה כסף, הרבה כסף, 2 מיליון אנשים מורידים את האפליקציה הזאת, ולכן כשאתה ואני נהיה בדרכים, נהיה בלחץ לא רק מהשוטר והפקח, נהיה בלחץ גם משומר הדרך. אתה לא יודע מאיפה תבוא לך המכונית, במקרה של עמית, הנה הוא לא צפה אותה בכלל, ועובדה שהנה הוא נלקח, הוא פשוט מוות לשווא. האמצעי הכי אפקטיבי לטפל בבעיה הזאת זה מצלמות רמזור. גם מספר המצלמות הפועלות מתוך אלה שמותקנות זה רק שליש. מצלמות זה דבר שיכול לסייע או שהגברת מהירות זה לא הנושא העיקרי שגורם לתאונות ולנפגעים? אנחנו המדינה היחידה מהמדינות שאני מכיר שאנחנו מסתפחים בזה כמו מדינת עולם שלישי. עוד לא הצלחנו שהמצלמות יעברו בצורה מסודרת וכמות המצלמות לא מספקת. אם מדינת ישראל תתקין את המצלמות כפי שהומלץ בזמנו על ידי ועדת שיינין, אנחנו יכולים רק בגין המצלמות להוריד את שיעור תאונות הדרכים ב-30%. היום במקרה הגיעו 4 ילדים, 2 רוכבי קורקינט חשמלי ו2 רוכבי אופניים חשמליים. הוא נפגע פגיעה אנושה, ואנחנו קיבלנו את הטלפון המצמרר הזה שכולם הכי מפחדים ממנו בלילה. אני משוכנעת שהבן שלי, אם הייתה שם קסדה, הוא היה שם אותה. הוא לא יצא מהבית והתכוון לקחת קורקינט, הוא לא תכנן את זה.
מה, אם היית צריך למקד את הנקודה שבה צריך לעשות יותר כדי להקטין את מספר ההרוגים, איפה לפי דעתך לא נעשה מספיק? כרגע, נאמר, המגפה הכי גדולה היא בעצם בכל מה שלא צפו. בעיקר אותם כלים שיתופיים, קורקינטים, אופניים, שלא יודעים אפילו ברמה של כמה מהם קיימים. אנחנו מדברים על מאות אלפים, אף אחד לא יודע איך הם הגיעו. אופניים חשמליים בישראל, אני רוצה להזכיר לך, מוגבלים ל-25 קילומטר בשעה. אין שוטר במדינת ישראל שאמור לאכוף את זה, או פקח שיודע בכלל לבדוק האם שינו לו את המנוע ל-40-50, כלומר, יד ימין לא יודעת מיד שמאל. כל הדיון הזה לגבי הרכב המנועי, הדו-גלגלי, הוא פצצה מתקתקת מבחינת אזרחי מדינת ישראל. יש לנו תקנות מאוד ברורות, אבל אין אכיפה. תראה מה שקורה ברחובות נקרח תל אביב עם כל הנושא של הקורקינטים. כולם יודעים לדבר על הילדים הקורקינטים, וזה עם הקורקינטים וזה עם הקורקינטים. אבל בסופו של דבר, אנחנו נוסעים כמו בג'ונגל, ואף אחד לא עושה שום דבר. מבחינת אכיפה אתה בכלל לא חושש כי אין אכיפה. אין אכיפה. אני כמה חודשים ואין אכיפה, פשוט אין. אולי צריך לתת לפקחי הרשויות המקומיות סמכויות שהיום יש לשוטר כדי שיבצעו אכיפה בתחום האופניים והקורקינטים החשמליים. מבצעים אכיפה. אנחנו עושים ככל שאפשר עם העירייה, עם השיטור העירוני. מישהו בודק מה המהירות של קורקינט אם הוא עומד ב-25 קילומטרים לשעה בתוך העיר, או שהוא 45 קילומטרים לשעה? אני לא נתקלתי במישהו שבודק את זה. אני חושב, אין להם גם הולכות רישוי. אתה צודק, אנחנו כל הזמן מנסים לייעל את הנושא הזה של איך לאכוף, איך לגרום לאותם אנשים שנוסעים גם הרוכבים, גם על הקורקינטים וגם על אופניים חשמליים, לרכב הרבה יותר בטוח. יש אכיפה כלפי אופניים חשמליים של משטרת ישראל, כי גם לאופניים חשמליים אין לוחות רישוי. יש אכיפה לאופניים חשמליים ויש אכיפה לקורקינטים. אבל לא מספיקה. בדיוק מאותה סיבה שגם האכיפה בתחום הבין עירוני לא מספיקה. צריך יותר שוטרים, צריך יותר נוכחות, צריך יותר בולטות. מה קרה לך בדרכך לאולפן שלנו הבוקר? נסעתי שלוליות, נכנסתי לשלולית, שבתמימותי חשבתי שזה בסך הכל איזה מקווה מים. אבל היא כיסתה בור די עמוק, הגלגל ניזוק, הצמיג נקרע, ואמרתי תודה שאני ארבע גלגלי ולא דו גלגלי. דו גלגלי היה נכנס לבור הזה, היה נהרג. אדוני, עצרתי אותך בגלל מהירות מופרזת. בכביש הזה מותר לנסוע 120 קמ"ש, ואתה נוסע על 168 קמ"ש. האם אנחנו לא עושים מלאכה קלה מדי כשאנחנו מטילים את עיקר האשם על הנהגים הישראלים? כי כשיש ירידה במספר הנפגעים, רשויות לוקחות את הקרדיט אליהן. אנחנו טיפלנו, אנחנו תקצבנו, אנחנו עשינו, אנחנו פעלנו. כשיש עלייה במספר ההרוגים, האשם הוא הנהג ותרבות הנהיגה שלו. המילה אשם הוא הנהג היא לא נכונה. אחראי זה אולי יותר טוב. תראה, בסוף אנחנו לא רוצים למות בדרכים. אם אנחנו לא רוצים למות בדרכים, לא מספיק שנגיד, הממשלה תעשה, המדינה תתקצב. הממשלה צריכה לעשות את העבודה שלה, המדינה צריכה לעשות את העבודה שלה. היא עושה מספיק את העבודה שלה? לדעתי לא מספיק. צריך לעשות יותר. אם הייתה תאונה מזעזעת ליד שדה התעופה של האוטובוס, ואם השר הגיע לשם, שזה נהדר וזה נכון, וזה שם את הדברים בפרופורציות הנכונות, אבל אם הוא בא ואומר שם, הכביש היה בסדר, התאורה הייתה בסדר, ועוד פעם שם את האשם כבר במקום על הנהג, זה מסר לא נכון. אמא שלי חיכתה לו בחלון, היא ממש עם הנרות, הנרות נשארו לו דלוקים. חיכתה לו שיבוא וידליק, ואז הבשורה הגיעה. אמרת לו, יוסי, חיכיתי לך בחלון ולא באת. היעד הממשלתי היה 300 הרוגים 2015, וב-2020, בשנה הבאה, לרדת ל-200. יעד ממשלתי זה דבר מצוין. אי אפשר להשיג יעד ממשלתי, לא בזה ולא בשום דבר אחר, אם אתה לא נערך כמו שצריך ולא מתקצב כמו שצריך. אין חוכמות בדברים האלה. לפני 13 שנה האוצר תקצב ב-500 מיליון, והיום אנחנו ב-75 מיליון. משרד התחבורה הוא משרד היחיד בארץ כמעט שצריך באמת להסתכל עשור קדימה. זה המשרד השני מבחינת תקציבים והכלכליים, תקציב מטורף. אתה בודק היום לפעמים נציגויות של משרד התחבורה, איפה הבעיה, איפה הדבר, הם לא יודעים להגיד לך. אז בסוף זה מגיע לכסף. בסוף, השורה התחתונה, שצריך עוד כסף בעצם. זה מה שאמרתי, אנחנו לא מספיק רוצים. אם היינו רוצים, היינו יכולים להכחיד את מכת התאונות הזו בצורה ממש משמעותית.